טוב, ערב טוב, היום אנחנו בי"ח כסלו, יום הזיכרון הרביעי לפטירתה של נעמי, וכולנו יודעים שאחד הדברים שנעמי אהבה גדולה מאוד מאוד זה ללמד, וכשנעמי לימדה, היא לימדה את זה בצורה מיוחדת. חוזר הסיפור שאולי אתם בטח יודעים, שפעם האשימו אותה באולפנה שהיא לא מספיק עומדת בקצב, היא צריך ללמוד בשביל משרד החינוך כדי להגיע לזה, לעמוד בסוג של הספקים. כי מה לעשות, כשהייתה מלמדת, נכנסת לסוגיה, אז הייתה פשוט נכנסת ומתלהבת וחיה את זה. ואיך אמרו תלמידות שלה, שגם עסקה בסוגיות, כמו גאולה או חורבן, פשוט כל כך נכנסה לזה, אז פה היא התרגשה, ופה היא אפילו בכתה, ופה כי תנ"ך דבר צריך לחיות אותו, לא צריך לעמוד בהספקים, אבל זאת בעיה ידועה. אז מכיוון שאנחנו, עכשיו, מתוך כל מה שנעמי אהבה ללמד, ללא ספק, המוקד שלה היה ללמד את תנ"ך, ללמד את דברי נביאים. אני חושב שנעמי, במה שהיא הייתה, נעמי הייתה באמת, קודם כל נעמי הייתה עולה חדשה, לא יודע איך יודעים, היא הייתה בגיל 4. והייתה בגיל 4, אבל באמת, תוך שנה, שנתיים, אף אחד לא ראה את זה עליה. תוך שנה, שנתיים הפכה להיות כל כך מהר הכי ישראלית שיש, הכי מחוברת לכל העולם הזה של תורת ארץ ישראל, להיות עם חבורה. גדלה, הצטרפה מיד לחבורה של בנות שלכאורה הן כבר מבוססות בכיוון הרוחני הברור, כי ההורים שלהם, האבות שלהם רובם היו כבר רבנים, היו בנות רבנים, ואימהות היו, כאילו, לכאורה עולם מאוד מאוד ברור של, כאילו שקריית משה, שנורא ברור העולם של מרכז הרב, היא מגיעה כילדה שלא ידעה עברית, ונכנסת והופכת להיות המובילה שבחבורה, הארץ ישראל. דיברנו על זהות, אני חושב שאין כמו נעמי שהייתה חדה מאוד בהגדרת הזהות, ולדעת לתת תשובה חדה לשאלה מי אני? מי אני? מאיפה באתי? לאן אני הולכת? איפה אני רוצה ללכת? לאיזה כיוון אני מובילה? את המשפחה, את התלמידות, את הדרך. לא היה צריך להגיע למצב כזה של וואו, של בירוק לדעת מי אני. אני לא יודע, סיפור שסיפרנו אותו הרבה, באמת, הרי המחלה תקפה את נעמי בשלבים מאוד מאוד קשים, כי כשזה התגלה, זה כבר היה שלבים מאוד מאוד קשים. וחלק מהרופאים היו פתוחים שיש לה אולי כמה שבועות בודדים לחיות, ונעמי נלחמה כמו לביאה, וזכינו שתחיה איתנו שנה מאז גילוי המחלה. אבל בין היתר מגיעה אליה הביתה, גם יועצת כזאת של, איך זה מגדר תומרת, אבל תומרת מוות, סליחה על הביטוי לא יפה. לבה רוחנית. מה? אבל לבה להכין אותה לקראת פרידה. ואומרת לה, אולי תכתבי משהו, תכתבי לילדים שלה, צבא רוחנית וכיוון, ושל דברים שיהיו, אני לא מזלזל, זה דברים שיש בהם טעם והיגיון. ומה התשובה שנעמי ענתה? אני לא צריכה לכתוב, כי ילדים שלי יודעים, רואים, אני לא צריכה לכתוב להם עכשיו משהו שהם לא רואים. לא ראו עד עכשיו את הצבא הרוחנית שלי, את הדרך, אז עכשיו זה לא לעניין. כן, היא הייתה חדת כיוון, לא מבולבלת, לא צריכה להגיע למצב של קטסטרופה, כמו מחלה או מלחמה, כדי לעסוק פתאום בשאלה, רגע, מי אני? מי אני? לאן אני לוקח את עצמי? היא הייתה שם עוד במקום הזה. בוודאי הנקודה המרכזית שלה דיברנו בשיעור, הכלליות. לראות את עצמה בכל רגע ורגע, כמחוברת לעם ישראל, לכלל ישראל. כל מה שהיא בעצם שאלה את עצמה כל הזמן, איפה אנחנו יותר מביאים לידי ביטוי את עצמנו בחיבור הזה אל הכלל. אז שבעזרת השם, שהדמות שלה, שתמשיך בעוצמה רבה, להיות מול עינינו, והחיסרון הוא לא חיסרון שמתעמם, חיסרון, הבור הזה קיים כל הזמן. אבל הדמות הזאת היא דמות של מופת. ושאולי אם תגיד גם עוד משהו, אתה יודעים, אנחנו בין האנשים שאיבדנו עכשיו בתקופה האחרונה, שאנשים שאנחנו אומרים, ריבונו של עולם, למה לקחת לנו אותם, נכון? למה לקחת? אנחנו רוצים אותם פה, אנחנו צריכים אותם כאן.
יש להם תפקיד, אנחנו חסרים בלעדיהם. באמת, בכל תחום שלא יהיה. באמת, איבדנו שבוע שעבר, באמת, אחד מיקירי בני עופרה המיוחדים. זה מקום גם להזכיר אותו. את לירון שניר, באמת, מהמופלאים, באמת מהמופלאים של בני עופרה שהיו פה. ואתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, אותו אתה לוקח. אז אני אגיד מה שאני הרגשתי הרבה גם, באמת, בכל השנה, אמרתי לעצמי, אמרתי מול הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, כמה אנשים יש לך בעולם, שאיך אומרים, זורמים איתך, שהולכים איתך, הולכים בראש שלך, זה מה שאתה רוצה, נכון? כמה אנשים כאלה כבר יש? אותם אתה לוקח? תשאיר אותם, כאילו, אתה רוצה פוטנציאלים? אחרים לקחת, נצביע לך פוטנציאלים שעדיף שלא יהיו פה, הם עדיף שיהיו כאן. אבל מהי התשובה האמיתית? שאם עסקנו בצבא, גם בעולם הצבאי, לפעמים אתה נמצא מקום מסוים. ואתה אומר, אני צריך את החייל הזה פה, בגזרה הזאת, אם הוא הולך מפה, משהו פה חסר לי. אבל אומר המצביא, המפקד העליון, אני רואה תמונה יותר רחבה. ואני יודע שאת החיילים האלה, אני כנראה צריך בזירה, בחזית אחרת. מהי החזית אחרת? אנחנו מאמינים שגם הטובים הללו ונעמי ביניהם נלחמים. ממשיכים להילחם. שמה, מתחת לכיסא הכבוד. גם להשראה, וגם כנראה, אנחנו לא יודעים, כנראה שגם למעלה ממשיכים את הפעולה הגדולה למען עם ישראל. שבעזרת השם, שנדע להתחזק בחיבור הגדול לכלל, נמשיך באהבת ישראל גדולה. חיבור, נעשה את המסלול מהפרט אל הכלל, ולא חלילה הפוך, ושהברכה הכי גדולה שאפשר לברך את עצמנו, שגם אחרי שנפשוט את המדים, וגם אחרי שנחזור לכאורה כל אחד לעולמו הפרטי, נזכור את עוצמת הרוח הגדולה שחווינו בימים האלה, ואיתה נלך הלאה בעזרת השם. תורה וידין. אמן.